יורו 3 בעברית, מה קורה אנשים יפים? הכל בסדר אצלכם? יופי, אני שמח. אני רוצה להגיד לכם שעכשיו שעת לילה קצת מאוחרת, כולם פה ישנים בבית, אבל רציתי לפתוח את המצלמה לכמה דקות ולהגיד לכם משהו קטן. תודה. גיליתי שזה הסרטון ה-50 של יורו 3 בעברית, זה סרטון מספר 50 בערוץ שלי. אני עליתי לפני 3 חודשים בלי שום ידע בהקלטה או בשידור, אלא עשיתי הכל ככה, מה שנקרא, על הפאדי, ולאט לאט אתם הגעתם, קהל העוקבים, הנאמן שיודע להגיב ויודע לתת אינגייג'מנט. אני רואה את הכל, אני מאוד מאוד מעריך את התגובות שלכם, אני ממש מבסוט מזה שאנשים כותבים לי בפרטי ואומרים, דניאל, בזכותך חזרתי לשחק, דניאל, תודה, בזכותך אני מעלה את רמת המשחק שלי, הצלחתי להבין איך אני פותר את הסצנריו הזה, מה המבנה הזה עושה וכולי, זה באמת מחמם את הלב. אז ממש רציתי רק לקחת 2 דקות מהחיים שלכם, לא להראות לכם איזה סרטון הדרכה או לעשות גיימפליי, אלא פשוט להגיד תודה. ויש לי גם רשימה קטנה של אנשים שמגיע להם מילה טובה. קודם כל 3 אנשים שבזכותם אני פה, כי הם נתנו לי קצת פוש, כל אחד בדרכו לכיוון הזה של פתיחת ערוץ מקצועי על גיימינג, Heroes of Might and Magic 3. אז אחד הוא אלעד מרטרו גיימר, שאוט אאוט לערוץ שלו, לינקים למטה. התארחתי אצל אלעד לספר על Heroes of Might and Magic 3. זה היה בערך חצי שנה אחורה, וממש התלהבתי מכל הסיפור הזה, ואמרתי יאללה, אני גם רוצה. ואז איכשהו התגלגלתי לפתוח את הערוץ, והיום אלעד רואה סרטונים שלי ומתלהב, אז אלעד, חולה עליך. אסף פנחס, חבר טוב שלי מאהבות וחרבות, אסף הוא חבר קרוב, אנחנו עבדנו יחד הרבה מאוד שנים, והוא חלק מהאדמינים, המנהלים ובאמת הכוכבים של אהבות וחרבות, אולי אחד הערוצים הכי מצחיקים שיש היום ביוטיוב, בכלל התחילו בתור פודקאסט, ויש להם גם כמובן קהילה אדירה מאוד בפייסבוק, אז שאוט אאוט לאסף וכל הצוות שיחד איתו, פשוט עושים עבודה נהדרת, מאוד אמינה, מצחיקה, מקצועית, מבינים גיימינג, לא כמוני, אני רק תקוע על Heroes 3. מישהו מאוד קרוב אליהם, וגם חבר יקר שככה פגשתי בדרך, זה דימה מיאללה בלגן. יאללה בלגן זה ערוץ שכל מי שמגדיר את עצמו גיימר, בקונסולה או ב-PC, איכשהו יגיע אליו. הבחור מקצוען, מאלף עד תף, דובר גיימרית, שוטף בכמה שפות. הוא גם נתן לי קצת טיפים פה על הקלטה ועל איך עושים דברים ואיך עורכים. ועל זה אני מאוד מעריך אותו, גם על זה שהוא נתן כמה שאוט-אוטים על הערוץ שלי, ועל זה ממש תודה רבה דימה, אני באמת מעריך אותך גם כחבר וגם כמקצוען גיימינג, לא ראיתי דברים כאלה, אין משחק שהוא לא מכיר, זה הזיה. עוד כמה מילים של תודה, מילות תודה לחבר'ה שיעשו לי את ה-QA בהתחלה, שלחתי את הסרטונים שלי עוד לפני שהפצתי את הערוץ לכמה חברים קרובים מהקהילה פה של Heroes 3, וקיבלתי קצת פידבקים, אז קודם כל תודה לאורי דגן ולשי דש, שהם היו הראשונים, והם ככה נתנו לי קצת פידבקים, ליאור פורטנוי, שחר חכים, מרק שפיץ, שפיץ אמיתי, חבר קרוב, ואחד השחקנים הכי טובים שאני מכיר ב-Heroes 3, כל יום נמצא בדיסקורד, לכו תראו אותו משחק, הוא מבין עניין. בהקשר ממש הספציפי הזה, אני חייב להגיד מילה טובה, שאוט אאוט אדיר לדנילה, מנהל קהילת Heroes 3 בישראל, הוא חבר יקר שלי, הוא מנהל את הוואטסאפ ואת הפייסבוק של Heroes 3 בישראל, המטרות שלי ושלו שוות לגמרי, הוא באמת רוצה כמוני שעוד אנשים ישחקו במשחק, יחזרו לשחק במשחק, ייהנו מהמשחק, ידברו על המשחק, זה בדיוק מה שאני והוא עושים. כמובן שהוא נתן לי הרבה מאוד במה לערוץ, וככה הגענו לעוד קהל שאוהב את המשחק הזה, באמת כמו שאני והוא אוהבים אותו ממש בדם. אז דנילה, אני מצדיע לך, איש יקר. תודה רבה לאורחים שהיו אצלי, אחד מהם באופן מפתיע, אחד הסרטונים הכי נצפים שלי הוא הסרטון הדרכה לייב עם ניקי קוסטנקו שגר בניו יורק, בחור מקסים, הוא פנה אליי, הוא ביקש לעשות סרטון הדרכה יחד איתו, הרצנו שנינו חדר בדיסקורד וזה היה פשוט כיף, שחקנו קונפלקס, היה כיף, אני עדיין לא מנצח עם קונפלקס באונליין לובי, לא משנה מה אני עושה. ניקי, אני מקווה שאתה כן. מילה ממש טובה לאמיאל ליברמן, אולי אתם לא מכירים את הבחור הזה, אחד התותחים של המשחק, באמת איש יקר שגם שיחקתי איתו הרבה. אמיאל הוא
אירח אותי לפני כמה שבועות, אני צילמתי אצלו את סרטון האנבוקסינג של משחק קופסה הירו 3, מי שלא מכיר זה הגיע לישראל, יש ממש פרויקט קיקסטארטר מאחורי זה, כל זה כבר ארוז לתוך סרטון, בשבוע הבא אני אקרין אותו, לפבלש מה שנקרא, ואתם, הבטחה שלי, אתם הולכים ליהנות ולעוף על זה, אז עמיאל, תודה רבה שיחד איתך צילמנו את הפרק המיוחד הזה, ואני אסיים כמובן בתודות למשפחה היקרה שלי, שירן, שהיא דרך אגב עיצבה את החולצה הזו, ועיצבה את התמונת קאבר, עיצבה את התמונה הראשית, את הטאון פורטל, שעליו כתוב הירו 3 בעברית, אז מה אני שווה בלעדייך? לשני הילדים שלי, עמית ואלה, שגם באמת מתלהבים שיש להם אבא יוטיובר, לא בדיוק עידן תלם, ואומרים, אבא, אנחנו רוצים חולצות כמו שלך, שנוכל ללכת עם זה בבית ספר, זה מגניב, אז תודה, אני מאוד מאוד אוהב אתכם, בשיחה אם אני מאיר אתכם בלילה עם החפירות שלי, הם נמצאים פה, מאחורי הקיר הזה, בינתיים הם עוד לא התעוררו, זה טוב. זהו, תודה. מה מחכה לנו בעתיד? יש לא רק עוד 50 סרטונים, אני מכוון למאות ויותר מזה. קודם כל, סרטון משחק הקופסה שהגיע לישראל במסגרת פרויקט קיקסטארטר, זה כבר די גמור, שבוע הבא אני אוציא את זה לאור. פלייליסט מבוא להירו 3, אני ממש לקראת סיום שלו, כל מה שנשאר לי זה סרטון הארטיפקטים וסרטון הקסמים, בלי כל קשר לסרטון הזה עוד יהיו סרטוני כל הקסמים, אבל ניתן לכם הסבר מה זה אומר באופן כללי קסמים. סרטון בכלל, פלייליסט מבוא להירו 3 זה פלייליסט הבייבי שלי, אני ממש בונה עליו כדי שאנשים, בעיקר אבות, אמהות, יושיבו את הילדים שלהם, בנים, בנות, ויראו להם איך משחקים הירוז עם הסבר בעברית. המשחק הזה חייב להמשיך הלאה, כמו שמשחקי מחשב אחרים ממשיכים, או כמו שמשחקים באופן כללי ממשיכים. מונופול, שחמט, קטן, זה עובר מדור לדור, אין סיבה שהירו 3 גם לא יעבור, זה משחק פשוט טוב מדי, באמת משחק המחשב הטוב בהיסטוריה בעיני רבים, אז זה בדיוק המטרה של פלייליסט מבוא להירו 3, תביאו כל אחד שדובר או דוברת עברית, שימו אותה על כיסא, ואחרי כמה שעות יכולה להתחיל לשחק, זו בדיוק המטרה שלי, ממש קרוב לסיים שם עוד כמה סרטונים קצרים וזהו, יהיו עוד הרבה סרטוני הדרכה על הקסמים, אני יודע שאתם מבקשים ממני הרבה מאוד הדרכה על קסמים, מה הקסם הזה עושה, אני אארוז את כל, יש כמעט 100 קסמים, על כולם יהיו סרטונים אני מבטיח, גם לזה אני אגיע, וחוץ מזה, יש עוד כמה הפתעות בדרך. אז זהו, חפרתי, אני שוב רוצה להגיד תודה לכולכם, תגיבו לי למטה, מה אתם עוד רוצים לראות, מה אהבתם, מה לא אהבתם, אני אוהב את כל התגובות, גם את החבר'ה שמתקטננים, גם את החבר'ה שמפרגנים, גם את החבר'ה שמבקשים, ממש ממש ממש, תודה מקרב לב, אוהב אתכם חזרה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.